רבקה אמנו, והתרוצצו הבנים בקרבה, והיא הלכה לדרוש את האלוהים. למה לדרוש את האלוהים? הייתה צריכה ללכת לדרוש רופא, אבל היא הרגישה בקדושתה שזה לא בעיה רפואית, אלא זה בעיה רוחנית, זה ניגוד תיאולוגי. לכן היא הלכה לדרוש את האלוהים. והיא צדקה, כי אמרו לה שני גויים בביתנק, ושני לאומים ממך יפרדו, ולרב יעבוד צעיר. כלומר, זה מלחמת עולם, אפילו מלחמת עולמות, כמו שרש"י אומר. מלחמת עולמות, עולם הזה, עולם הבא. גם מלחמת עולם, במובן עולם נצרי. שנאת עולם לעם עולם. שני לאומים ממאיר ייפרד. ורב יעבוד צעיר. הם רבים על מה? כתוב. רבים על שתי עולמות. על עולם הזה, על עולם הבא. פתחי עבודה זרה, פתחי בתי כנסת. על זה הם רבים. שאלה. למה לריב? הרי עשיו הוא אדם עולם הזהי, עולם הזהי. ויעקב אבינו הוא עלה אדם עולם הבאי. אז מה הבעיה? התחלקו. זה עיקר עולם הזה, זה עיקר עולם הבא. איך אתה יודע שיש סב הוא איש עולם הזה? כתוב. איש צייד, איש שדה, מתמים, אוכל, הלעיתני מן האדום, האדום הזה, וכן הלאה. גם איש עולם הזה תקיף. הלעיתני מן האדום, האדום הזה. מה זה הלעיתני? לזלול. לא חייבים לזלול. אפשר גם לאכול בשקט, אבל הוא זולל. וגם להביא מול הלך צייד להביא, ודאי להביא. הצייד לא יבוא לבד. רש"י, אם הוא לא ימצא להביא, הוא יביא מן הגזל. זאת אומרת, הוא גם איש עולם הזה, במובן השלילי אם צריך. וגם עוד יותר שלילי. יקרבו ימי אבל אבי. וההרגה את יעקב אחי. הוא רוצח. והוא אדמוני. אדמוני, רש"י,
שופך דמים. קושיה. גם דוד היה אדמוני. כן. דוד היה אדמוני בפי עיניים. כלומר, כשהיה צריך, היה איש עולם הזה, בתקיפות גדולה, כשהיה צריך. אבל חז"ל אומרים, לפי עיניים הורג על דעת ביתי. אבל אחר כך נחזור על זה. יעקב אבינו איש תם, יושב אוהלים, לא שתלטן, עדין נפש. בבוקר לבן יחליף מזכורתו 10 מונים. בסדר. לא לוקח ללב. מחליף. מסתדר. אם הוא היה עושה את זה לעשיו, אני לא מקנה בו. מה היה קורה לו? אם היה עושה את זה לעשיו. וישתם, לא מתורה, בישיבה של אברהם, באוהל של אברהם, באוהל של יצחק, אחר כך ישיבת שם ועבר, מחליפים לו רחל ולאה, לא עושה עניינים, באמת, איש עולם הבאי. ועשיו, איש עולם הזהי. אפילו איש עולם הזהי שלילי. לא חייב להיות שלילי. כמו שאמרנו על דוד המלך. אבל הוא שלילי. יצחק אבינו אוהב אותו. אבל אתה רואה שזה לא יצא טוב. אמרו, לא זוכר מי. אף על פי שהוא אהב אותו. וקירב אותו. זה לא יצא טוב. אז תתאר לעצמך מה היה קורה אם הוא לא היה מקרב אותו. היה עוד יותר גרוע. אם כן, יעקב אבינו הוא איש עולם הבאי, ועשיו הוא איש עולם הזה. אם ככה, למה לריב? זה ייקח עולם הזה, וזה ייקח עולם הבא. לא. שניהם רוצים שני העולם. כלומר, יעקב אבינו רוצה גם את העולם הזה. כי אי אפשר. כי עכשיו זה לא עולם הבא. זה עולם הזה. וצריך לעשות קידוש השם בעולם הזה. וצריך לסדר את העולם הזה. בקדושה, בתארה. בשביל זה לומדים בבא מציע. הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לו דירה בתחתונים. אם הקדוש ברוך הוא רק היה רוצה עולם הבא, לא היה צריך לברוא את האדם עלי אדמות. היינו מלאכים בשמיים. מה טוב. לכן יעקב אבינו רוצה גם עולם הזה. שתי עולמות. אבל יעקב אבינו רוצה שהעולם הזה יהיה מסודר על פי עולם הבא.
וגם עשיו רוצה שתי עולמות. אי אפשר רק עולם הזה. צריך השקפת עולם. צריך אידיאולוגיה שלמה. צריך צידוק אידיאולוגי. כמו בימינו. שכל שחיתות שבעולם מוצאת צידוק אידיאולוגי. הוא יבנה אידיאולוגיה על פי העולם החומרי. מה שנקרא, דיברנו על זה כמה פעמים, מטריאליזם היסטורי. מה שעושה את ההיסטוריה זה דברים חומריים. ויוצרים רעיונות שתואמים לדברים החומריים האלה. ואנחנו אומרים, כמו במהלך האידאות, אידיאליזם היסטורי. אידאות הן מעצבות את העולם. והן קובעות את העולם החומרי, המעשי. האם הרעיונות קובעים את המציאות הארצית? אידיאליזם היסטורי, אנחנו, או המציאות הארצית, היא מכתיבה את הרעיונות. אדם עושה מה שהוא רוצה, על פי יצרים ארציים, ואחר כך הוא תומך את זה באידיאולוגיה. כמו שכתוב, שיצרק בירך את עשיו, כף זין כף תת, הנה משמני הארץ היא שם מושביך, ומיטה לשמיים מעל, ארץ, שמיים. יעקב אבינו כף זין כף חת, פסוק לפני כן, ויתן לך אלוהים מיטה לשמיים, ומשמני הארץ. של יעקב אבינו קודם טל שמיים, שמני הארץ, עשיו שמני הארץ, טל שמיים. וצריך שניהם. צריך עם עולם הזה, עולם הבא. חומר, רוח, נשמה, גוף. עשיו הוא הבכור. כי החומר קודם. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, עשו אותו דברו. יאור, יאור, שבת. התינוק קטן הוא נולד. הוא אוכל שוטה ואיך אומרי, לאט לאט מתרומם. האדם הפרימיטיבי פרא אדם לגמרי, לאט לאט יותר תרבותי. וכן, החומר קודם לרוח. לכן הוא הבכור. אבל יעקב אוחז בכבשיו. הוא לא מסכים שהוא יהיה בכור. אתה הבכור המציאותי, החומרי, הגשמי. אני הבכור, הרוחני. זה בעיה. כי הבכור החומרי יש לו חזקה. החומר יש לו חזקה. אם כן הבנו, שני אנשים, מלחמות. ורבקה אמנו אומרת ליעקב אבינו, אין לך ברירה, אתה צריך, לא, לא, קודם, מה הסברה של יצחק? למה לריב? הוא יהיה איש רוחני, הוא יהיה איש גשמי, ויסתדרו ביניכם. כמו, להבדיל, יששכר וזבולון. יששכר לומד תורה, זבולון כלכלה, זבולון מפרנס את יששכר, יששכר מאיר אורה על זבולון, יפה מאוד. אותו דבר, יצחק, עשיו יבנה את הכלכלה,
יעקב אבינו יבנה את הרוח, ויהנו אחד מהשני. בשיחות הרב סידה, הרב סידה מליבר, שם הרב עקיבא יוסף שולזינגר, שעשיו רימה, אמר, כן, כן, אני אתן לו מעשר. איך מעשרים את המלח? או, יפה מאוד, נותן לו מעשר. יכול להיות? למה לא? תיאורטית, כן. מעשית, עוד לא. עתיד לבוא? כן. וראו צונכם, הגויים, מסכת הברכות, מגיעים את הפסוק, ראו גויים צונכם, מסכת ברכות, למדי. תלמוד, מחלוקת רבי ישמעאל, רבי שמעון בר יוחאי, יצטרך לעבוד או ללמוד. הרמב״ם אומר, בסוף הלכות מלכים, בסוף בסוף, בעתיד לבוא, יהיה עסק כל העולם כולו, לדעת את השם, כמו שכתוב, ומלא הארץ לדעת את השם, כמים לנכסים, ובעם ישראל יהיו חכמים גדולים. ילמדו את כל המין האנושי. וכל המין האנושי ידאגו דברים כלכליים. כן, אבל אנחנו עוד לא. לעתיד לבוא. כלומר, יצחק צודק בעיקרון. רבקה צודקת במציאות. כשיש מחלוקת בין העיקרון למציאות, מי צודק? העיקרון. כלומר, בסוף זה יהיה. אבל כרגע עוד לא. אבל בסוף יצודק. איגרת הרב קוק, ראשו של עשיו קבור במערת המכפלה. כלומר, החלק העילאי של עשיו הוא מצטרף. אין סוף לומר שכל תרבות המערב היא תרבות עשיו. עשיו בגימטריה מערב. עשיו 376, מערב 312. עשיו הוא יותר מהמערב. המערב צריך עוד להוסיף. המערב הוא חומרי. מאוד חומרי. מאוד חיצוני. מה אכפת לי? אם הוא אדום או לא אדום. זה מה שקובע את האדם. אם הוא אדמוני, או שהוא לבן, או שהוא שחור, או שהוא חום, או שהוא צהוב. מה זה משנה? זה חיצוניות, זה לא חשוב. על כל המערב. חיצוניות. להסתרק יפה, לצבוע את השיער, משקפיים אלגנטיות, זקן מטופח, לשים על הפנים כזה אבקה, בגדים מפוארים. מה וזה אבנים? החזון איש. זה סיפור עליו גם על עוד. הוא אף פעם לא הסתכל בראי. בשולחן ערוך, אל תסתכל בראי. אתה עובר על לא ילבש. ויום אחד, לא יודע איפה, הוא נקלע מול ראי, אמר, מי זה הזקן הנחמד הזה? הוא לא תפס שזה הוא. או שזה על רב אחר מספרים, או שזה פעמיים, לא משנה. עולם חיצוני. טיפוח הגוף, טיפוח הכלכלה, והצבא, על חרבך תחיה, והנאות, גופניות, שפלות, הלעיתני, וגזל, ייקח מן הגזל, הלעיתני, רוצח, הארגה,
אדום שופך דמים. זה המערב. לא נכון. במערב אומרים דברים יפים מאוד. כן, אומרים. לומר, זה לא קשה. לקיים, זה דבר אחר. אמרנו, המערב, מה שמעניין אותו זה העולם הזה, והוא מתאים את העולם הבא, את הרוחניות, לעולם הזה. ממציא תיאוריות, מתאימות תיאוריות חומרניות, תיאוריות תאוותניות, כל מיני. עשיו יש לו תיאוריה. אני הולך למות. מה למה לי בחורה? ודאי שהולך למות. כולם הולכים למות. השר ימלא את החיים. תורה ומצוות וקדושה וטהרה. לא ממלא נחל למות. אז אני אענה. אכול ושתה, אכול ושתה, כי מחר תמות, מה אני צריך בחורה? ראשי, כאב ראש. בחורה, לא צריך בחורה. צריך ליהנות ולאכול. הפילוסוף אפיקור. אין עולם הבא. אתה מת, אתה נעלם. ולכן, קרפי דיאם, זה בלטינית. הוא דיבר יוונית, לא יודע יוונית. תהנה, קרפי תפוס, דיאם היום. כל הפילוסופיה במערב היא פוליטית, היא מטריאליסטית. עם ישראל, יעקב אמינו, זה עולם אחר לחלוטין. עולם עליון. כמו יצחק אבינו. יצחק אבינו, אדם קדוש. כמו אברהם אבינו. אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם מוליד את יצחק. אם זה יצחק בן אברהם, ודאי אברהם מוליד את יצחק. לא. יצחק הוא הממשיך האמיתי של אברהם. שהוא איש עולם הבאי, שמסדר על פי זה עולם הזה. ויעקב אבינו, הוא איש יצחקי. אברהם אבינו. הוא הממשיך הנאמן של יצחק אבינו, שהוא הממשיך הנאמן של אברהם אבינו. לכן יצחק מברך אותו. ייתן לך השם ברכת אברהם. אבל יסב, אני הולך למות. חזל אומרים, אותו יום מת אברהם אבינו, רש"י מביא, לכן הוא עשה אוכל נזיד עדשים. החיים חסרי משמעות. כמו בימינו, במערב, החיים ריקים. חוץ כמובן מאלה שיש להם השראה מהתורה, מעם ישראל, קצת. החיים ריקים. אדם קובע את המשמעות. האם הוא קובע את המשמעות? אני קובע את המשמעות. להנות, תהנה. חיים רק פעם אחת. הבנו את זה. לעתיד לבוא, נסתדר. תחזור אהבת אחים. אחים תאומים. קושיה. אמרנו, יצחק סבר ככה, רבקה סברה ככה. רבקה, מה זה היא סברה? היא הלכה לדרוש את האלוקים. אגב, היא אמרה ליעקב אבינו, תלבש בגדי עשיו. אתה חייב להיות עשיוי. עיין בריחות. ספר מדבר שור. מסבירו בריחות כל זה. אתה חייב להיות עשיוי. בא יעקב אבינו. שואל אותו יצחק. מי אתה?
אני עשיו בכורך. וזה לא נכון. אמרת לי המון פעמים, לא מספיק להיות יעקבי, צריך להיות עשיוי. לא מספיק עולם הבא, צריך עולם הזה, ולא רציתי. עכשיו אני רוצה, אני בכורך עשיו. יעקב, יצחק אבין, מה זה פה? הכל כל יעקב, וידם ידי עשיו. וידם מה שקובע זה הכל, לא ידיים. וכן זה יעקב אבינו, והוא חמוש בעוז של עשיו. עשיו אמרנו, איש חומרי, מעשי, ידי עשיו, עם הידיים. אברהם אבינו איש רוחני, דיבור, הכל, כל יעקב. שאלה, למה רבקה אמנו לא אמרה את זה ליצחק אבינו? שהיא הגיעה הלכה לדרוש את האלוקים, ואמרו לה, רב יבוא צעיר. היה חוסך הרבה עקב ראש. למה היא לא אמרה לו? שרה, היה למה לומר, אמרה לי אברהם אבינו, גרש את בן האמה הזאת. גרש את האמה הזאת בבינה. ליה הייתה מה לומר. שכחתי לך בגודי בינך. רבקה, רחל היה מה לומר, אמרה לו, הבה לי בנים. רבקה, נעלמה דום. לא אמרה מילה אחת. למה? הם היו רוגז? לא. ויהווה. תשובה, היה לה חרדת קודש נוראה בפני יצחק אבינו. מסביר הנציב. עד כדי כך. שכאשר היא ראתה אותו בפעם הראשונה, היא נפלה מן הגמל מרוב חרדת קודש. יצחק אבינו עולה תמימה, עלה על המזבח. אפילו יש מדרש שאברהם אבינו שחט אותו, הוא מת. אמר המלאכה, קם לתחייה. כלומר, זה משל, היצחק אבינו, שאחרי הקדה ולפני הקדה, זה לא אותו יצחק אבינו. היצחק אבינו שלפני הקדה, מת. ונולד יצחק אבינו, חדש. כמובן, גם היצחק אבינו הקודם, הוא היה לילה לילה. אבל יצחק אבינו הזה, הוא לילה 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 לילה. לכן אין רבקה אמנו. הייתה לה חרדת קודש. אבל בשביל נשואים, אז זה לא סותר. כמו שרבין הרב סיודה, כותב הרב קוק, אבי, מורי, כבוד קודשו, אדוני אבי מורי, הרב, לא בגלל שאבא שלו, הוא כבר לא רב, ולא בגלל שיצחק אבינו, הוא בעלה, היא יכולה לומר, בוא הנה יציק, אתה עושה שטויות, הוא עושה שטויות, זה אמת מוחלטת, רבקה אמנו אמת זמנית. עיין ספר הפלא תואר. שיש אמיתות קבועות, יש אמת זמנית. מה זה אמת זמנית? או זה אמת או זה לא אמת? הדרגה. זה לא ששקר אמת. הרבה מדרגות ביניים. אורות הקודש כרך אלף. יעקב אבינו תיתן אמת ליעקב, הוא הסולם. סולם. עוד אמת. עוד, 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 עוד. עולה, עולה, עולה באמת.
זה לא שיש בעולם רק דברים, הכל אמת, כולו אמת, מכף רגל וראש, כולו שקר וראש. אדם לאט לאט עולה, נחלץ מן האמת. ואחרי רפקן ממנו, הייתה לה חרדת קודש עצומה, מצחק אבינו. ולא איזה לומר לו דבר. אז היא החליפה. וזהו. ואחר כך יצחק ראה ואמר, כן, כן. בוא, בוא, בוא. אתן לך ברכת אברהם. יוצא שיעקב אבינו קיבל שתי ברכות. שלו, רוחנית, של עשיו, גשמית. ולכן יש לו שתי נשים. לאה רוחנית, רחל גשמית. רצה לשוק את זה, רחל הייתה גשמית? לא! רחל הייתה רוחנית. אבל אמרת, הייתה גשמית. גשמית בקדושה כמו דוד המלך. אבל לאה, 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 לאה. אין? ליקוטי הגרא בסוף ספר דצניותא. מדרגות רחל ולאה. זה גם הובא ברב קוק, כרך א', אורות הקודש. רחל, אלמא דהתגליה, עולמות גלויים, רצה לשוקת. אברהם, יצחק, לאה, אלמא דהתכסיה, עולמות מכוסים, סודיים, רזיים, פנימיים. אברהם אבינו היה יותר גדול מרחל. לאה הייתה יותר גדולה מאברהם אבינו. איך אתה יודע? אני רואה. היא החליטה להתחתן איתו. היא החליטה, היא קבעה. וגם היא החליטה מי יקבל את הברכה. אם כן, למה יצחק אוהב דווקא את עשיו? אמרנו קודם. נחזור על הדברים. אנשים אמרו, למה אוהב את עשיו? תשובה. ראה אחרי שהוא אהב את עשיו, מה קרה? אם לא היה אוהב את עשיו, אוי ואבוי, גורו הרבה יותר. הסורן אומר, שיצחק אבינו לא אהב רק את עשיו. גם את עשיו. גם. אז למה לא כתוב? שאוהב את יעקב ואת עשיו. שאוהב את יעקב זה פשיטה. זה לא חוכמה. מי לא מתאהב אהבה עצומה. וכולו וכולו. אוהב גם את עשיו זה הספורנו. ושפשיטה שאוהב את יעקב, זה בא לשאול ומישיב. אגב, כל מה שאני אומר, זה לא נמצאתי, זה כתוב בספרים. אני לא אומר כדי לא להטריח. זה לא חוכמה. יש לך בן שהוא צדיק הדור, ודאי אתה אוהב אותו. אבל זה שהוא רשע, אתה אוהב אותו. זה מדרגה. זה אהבה אמיתי. יש אהבה רכושנית. למלא חיסרון. מה שנקרא ביוונית ארוס. לא במובן של הריות, במובן של ליהנות. יותר גבוה יש חברות. אני חבר שלך, אתה חבר שלי. אני נותן לך, אתה נותן לי. זה נקרא ביוונית פיליה. יש אהבה שאני נותן לשני, גם אם הוא לא נותן לי כלום, ולא נותן לי כלום, אבל הוא מציק לי. ביוונית אגפי. אם הייתה לרבקה, חרדת קודש בני יצחק, כיצד העזה לנהל את התרמית? אמרנו קודם. היא קיבלה פקודה מריבונו של עולם. רב יבוא צעיר.
לכן באמת זה לא תרמית. זאת האמת, אבל הסברנו. זו אמת זמנית. האמת הנצחית זה יצחק. זה הבדל בין החוכמה והבינה, האיש והאישה. כן? דיברנו על זה, אבל נדבר על זה. לכן זה לא תרמית. זאת האמת המוחלטת. והאמת המוחלטת הזמנית. ולא שיצחק אבינו טועה. הוא רחוק, רחוק. מושך רחוק, רחוק. אז ודאי הייתה לך ירדת קודש. אז זאת הייתה השאלה. אם הייתה לך ירדת קודש, למה לא אמרה לי יעקב אבינו מה שהאלוהים, ותדרוש את האלוהים אמרו? הייתה לך ירדת קודש. לכן, היא עשתה את זה בעצמה. ובסוף אמרנו, יצחק אבינו. הסכים. לא אמר כלום. בבוקר אליה. אליה. ומה עם רחל? עוד שבוע. קבל רחל. לא שבע שנים. אליה שבע שנים. רחל עוד שבע ימים. מלא שבוע זה. אבל הוא צריך לעבוד אחר כך. למפרע. שבע שנים. זה לא שרחל חיכתה לו, הוא חיכה לרחל פעמיים, שבע שנים. אז זה החידוש, שהוא אוהב גם את הבן הרשע. כלומר, זה נקרא לא ביוונית, אלא בעברית, אהבה לשמה. בפועל, זוגות שמתחתנים זה מורכב. חלק זה הנה, חלק זה ידידות, חלק זה מסירות. עוברים לאט, לאט, לאט. מסירות גם עם השני, הוא חולה, הוא מעצבן, בבל במוח, וכו'. זה מה שקורה על פי רוב לגברים. נשים גם לפעמים, אבל על פי רוב גברים. בכל זאת, היא אוהבת אותו. זה מתחיל ב... אהבת הנהנתנית. אחר כך נעשה חברות. נקיא לבית השנה לבנות חברות. הלו, היא חברתך, יש את בריתך. כן. אני נותן לך, אתה נותן לי. אני שמח שיש לך. אתה עצמך שיש לך. חברות. אבל חברות, אני לא חבר של כל אחד. אני חבר של... מי שקרוב לי. אני אוהב את הילדים שלי, אפילו רשעים. אבל לא את הילדים של השכן. לא שונא אותם, אני לא אומר זה. כלומר, פיליה זה בררני. ארוס זה אפלטון. פיליה זה אריסטו. אגפי זה מאוחר. זה בתורה. הנוצרים גנבו מהתורה ותרגמו ליוונית, כי אז אם לא תרגמו משהו ליוונית, כמו ימינו לאנגלית, yes, לא נחשב. טוב. נסברנו את הכל. מדינת ישראל, הכל כל יעקב, וידיים ידי עשיו. עובדים טוב מאוד במדינה הזאת. כלכלה, ביטחון. גם המאבק נגד הקורונה. עם כל הטעויות וכל הבעל, יודע, יודע. יש דבר מקומות. יותר גרוע לאין ארוך. לא מדבר באפריקה, באירופה. ראש עיר באוסטריה, שליש אין להם עבודה, אין להם אוכל. ראש העירייה החליט להדפיס כסף. מסתדרים פה. יום אחד.
כשהייתי בצבא בחוץ לארץ, בשבת הראשונה אמרתי להם כף, שבת אני לא עושה כלום. למה? סיבות דתיות. איזה ציפור מוזר. העביר אותי לסמל. סמל, רסר, סגן, משנה, סגן, סרן, רב סרן, סגן אלוף, אלוף, מפקד הבסיס של חיל האוויר. אמר לי, אלוף, מה יש, ידידי הצעיר? אני יהודי דתי, אני לא עושה בשבת כלום. מה זה כלום? לא הולך שמאל ימין. כדרתיב, לא יהיה לו אחר השבת, כי לא אחר החול. לא אמרתי לו דברי חצר. כלום. אמר לי, תראה, הייתי טייס במלחמת סיני, והחברים שלך שם, מארץ ישראל, גם היו טייסים. וזה היה שבת, והם טסו יפה מאוד בשבת. לא הייתי מעוניין להסביר לו יותר מדי. אמרתי לו, פיקוח נפש. אם פיקוח נפש, חלים שבת. הוא אומר, אין פה סיכויים שיהיה פיקוח נפש. אז הוא עשה לי ניסיון. אמר לי, תראה, אתה תקבל כל שבת חופש הביתה. אבל יום ראשון, כשכולם יוצאים לחופש, אתה תישאר בבסיס, ואתה תהיה תורן כל יום ראשון. אמרתי, תודה רבה. אדוני הגנרל, יש הרצות מצבים כך, יש הרצות מצבים כך. אדוני הגנרל, אמר, אם ככה, תקבל גם שבת, גם יום ראשון. תודה רבה. אדוני הגנרל. למה סיפרתי כל זה? הנה, הגנרל הזה מודה שאנחנו יודעים לטוס. ידי עשיו. או כנפי עשיו. יש לי אישור מגנרל שאנחנו יודעים לטוס. גם בספר שלי, סיפור שלי על כנפי הרוח, הטייס אמריקאי אומר שחיל האוויר הישראלי הוא הכי טוב בעולם, ברוך השם. גם הכלכלה. באמריקה משבר כלכלי נורא נורא נורא, בארץ מסתדר. ולימוד גמרא, אין מה לדמות. את הישיבות שלנו, לישיבות בחוץ לארץ, וכאן בחומר לאוניברסיטאות בחוץ לארץ. טוב, שלום, שבת שלום. יום ראשון, שיעורים בזום, כנהוג. הכל כל יעקב, במדינה, איך זה בא לידי ביטוי בשבת? כי אומר, יש מחלל שבת. סבלנות, סבלנות. לאט לאט. אבל שומרים פה שבת יותר מאשר באמריקה. טוב.